שר ביטחון בני גנץ, שלום לך. שלום מיכל, ברוכה הבאה. לפני הכל התייחסות שלך למשבר עם רוסיה שהולך ומחריף, האם האמירות האחרונות של ראש הממשלה לפיד לא מסבכות אותנו יותר, מדרדרות את היחסים בין המדינות? אני חושב שהיחסים שלנו עם רוסיה הם דברים מאוד חשובים, גם במישור האזורי יותר שלנו וכושר הפעולה שלנו בזירה הצפונית, וגם כמובן בכל מה שקשור לענייני היהודים שם, ואני מקווה שנוכל למצוא את הדרך הנכונה לעבור את המשבר הזה. לשאלתי, האם אתה סבור שאמירות קשוחות או סט של פעולות כפי שמתכנן ראש הממשלה לפיד, אלו אמירות אחראיות בזמן הזה, אם זה נכון? לא, תדעת, אני לא בעמדת השופט והפרשן. אני חושב שהיחסים הם חשובים, ההישגים הנדרשים שלנו, גם של חופש הפעולה וגם של המשך עלייה, הם דברים מאוד מאוד חשובים. זה יצמצם את חופש הפעולה? אנחנו צריכים את רוסיה, רוסיה גם צריכה אותנו. ואני משוכנע שנוכל למצוא את הדרך להתקדם. אתה מאלה שיכולים לבוא ולומר היום פוטין הוא פושע מלחמה, אחרי כל מה שאנחנו רואים באוקראינה? לא, יש מלחמה באוקראינה, יש שם אירועים שהם מאוד מאוד חמורים. אז פוטין הוא פושע מלחמה? אני לא אמרתי את זה. אני אומר שמלחמה זה דבר קשה, קורים בהם דברים קשים, אני לא עוקב אחרי כל הפעלת כוח וכל מטרה שנתקפת. המלחמה הזאת, אני מקווה שהיא תגיע לסיומה במהרה. 99 ימים לבחירות, בסקר אחרון של כאן חדשות שהתפרסם אתמול, האיחוד שלכם לא מתרומם, אתם מאבדים שני מנדטים. התייחסותך? אנחנו הקמנו רשימה מאוחדת של כחול לבן התקווה החדשה. אני חושב שבסופו של דבר הדבר הזה יתרומם במעלה הדרך. אנחנו נמצאים די הרבה זמן לפני הבחירות, יש לנו תקופה ארוכה מאוד לפנינו. יש לנו להציע מסגרת מרכזית, ממלכתית, ביטחונית, שמסוגלת להציע פה אלטרנטיבה שלטונית, מסוגלת לחסום את נתניהו, וזה דבר חשוב ביותר. אנחנו נדע לחסום את נתניהו מחד, להציע גשר ממלכתי לחברה בישראל ולהתקדם קדימה. בהצהרה האחרונה של האיחוד שלכם לא התחייבת שלא לשבת עם בנימין נתניהו. היום אתה אומר את זה באופן מפורש לציבור שלך? חד משמעית. אני יכולתי לקיים איתך את השיחה הזאת ממשרד ראש הממשלה כבר. כי קיבלתי הצעות להיות ראש ממשלה עם רוטציה, בלי רוטציה, לחסוך את הבחירות מבחינת נתניהו. אני לא אשב עם נתניהו. חד משמעית. מתי הייתה ההצעה האחרונה שקיבלת מהצד השני? יום לפני הבחירות, יום לפני פיזור הכנסת. אתם כל הזמן מדברים על זה שאתם, אחרי האיחוד שלכם, אתם מרכז. אתם מרכז ימין, אתם מרכז שמאל. מה אתם בדיוק? איזו מפלגה אתם? מה הכיוון שלכם? אנחנו סיעה מאוחדת, כחול לבן, תקווה חדשה, שמהווה מרכז ממלכתי, ביטחוני, שיודע לשרת את כל חלקי החברה, יודע לדבר עם כל חלקי החברה, יודע לשתף פעולה עם כל חלקי החברה. מה זה אומר, לאן אתם קרובים יותר, ימין או שמאל? כלומר, יש מקום ברשימה שלך גם לשמאל? יש גם שמאל וגם ימין. זה כל היופי שיש ברעיון הזה של כחול לבן. גם בתוך כחול לבן עצמה יש שמאל ויש ימין. כן, אבל אתם לא לבד עכשיו. וגם כחול לבן תקווה חדשה. הדבר הזה קיים. אבל אני אומר עוד פעם, בדיוק כמו שבממשלה יוצאת, יושב בנט מצד אחד ומרץ מצד שני. בסופו של דבר, בחברה הישראלית צריכים להיות מסוגלים לדבר אחד עם השני. הגענו למסגרת אידיאולוגית מוסכמת. הסכמנו על הדברים שאותם אנחנו רוצים לכוון ולהשיג קדימה בחברה הישראלית. וזה מה שאנחנו נעשה. אז מה ההבדל בינך לבין לפיד? שאני מסוגל לדבר ולפעול בשיתוף פעולה עם כל חלקי הבית. גם הוא אומר את זה היום. אני חושב שבסופו של דבר היכולת שלי לדבר עם החרדים, היכולת שלי לדבר עם חברי ליכוד כשעצמם, היא דבר שהוא מאוד מאוד חזק, ואני מאמין שאני אוכל לקדם את זה. תן לי את ה-61 שלך. איך אתה מבקיע? איך אתה מכריע את המערכה? אנחנו רואים שנתניהו קרוב יותר ל-61. אגב, דווקא בשבוע שהוא לא היה אמור להביא 35 מנדטים ולקפוץ קצת בסקרים, הוא בכל זאת עושה את זה. הוא מתחזק ואתה נחלש. תראי, מיכל, יש שני מצבי יסוד. מצב יסוד שבו לנתניהו יש 61, השיחה שלנו מפסיקה להיות חשובה. מצב שאין לו 61, אני חושב שבסופו של דבר אנשים יבחרו את הדרך שלהם. חרדים יבחרו את הדרך, אפילו הליכוד יעשה את שיעורי הבית שלו מחדש, ולכן אחת שנראה את התוצאה, אני מאמין שאפשר להגיע להסכמות רחבות. עם החרדים? ולהתקדם קדימה, בוודאי. יש מסע ומתן שלך ושל תקווה חדשה מולם? אני אין פה מסע ומתן עם אף אחד עכשיו. אני אמרתי את זה תוך כדי הממשלה האחרונה. למה? אתה לא רוצה להגיד עם מי אתה הולך אחרי הבחירות? לא, אני אומר, אני רוצה ללכת ולהיות ממשלה רחבה,
מאוחדת, יציבה, מתפקדת, שמייצגת את כל חלקי החברה בישראל. איך אתה עושה לי את המתמטיקה הזאת? נדע שלא רוצה לדבר על מספרים. בוא נדבר על אנשים, חרדים, גפני, דרעי. בוודאי. יבואו איתך, ילכו איתך ולא עם נתניהו? תראי, נתניהו כבר פעם אחת הלך בלי החרדים. זאת אומרת שגם הם יכולים ללכת בלעדיו. זה כבר קרה פעם אחת, אז אין שדבר שזה לא יקרה פעם אחרת. על מה אתה נשען כשאתה אומר את זה? שמענו את האמירות שלהם. אני נמצא איתם בקשר שוטף. שמענו את האמירות שלהם. אני מאוד מכבד אותם. אני חושב שהם חלק משמעותי, חשוב וממש לא צר בחברה הישראלית. אמרתי שאני חושב שהם צריכים להיות חלק מהממשלה, גם הממשלה המכהנת כרגע, ואני מאוד מקווה שהם יהיו חלק מהממשלה. ואז בכל זאת, אם הם באים איתך, אז ליברמן לא איתך. אז אני אומר עוד פעם, אבל המספרים בסופו של דבר יובילו למקום שבו יש אפשרות להקים ממשלה רחבה, ואני אומר לך עוד פעם. אני לא כך מבינה את המתמטיקה, סליחה שאני מתעכבת על הדברים. אני מנסה להבין איזו ממשלה הולכת איתך ביום שאחרי הבחירות, ומי עומד בראשה. אני לפיד מקווה, מתאים להיות ראש ממשלה? א', לפיד הוא ראש ממשלה, ואני מקווה להציע את עצמי כמועמד לראשות הממשלה. אני מניח שהתוצאות יאפשרו את זה, וזה שאני נמצא במרכז, כן. עם היכולת לתקשר עם כל צידי הבית, אני חושב שנוכל להקים. כלומר, זה לגיטימי מבחינתך שיהיה ראש ממשלה עם 8 מנדטים? אני לא, מקווה מאוד שאני לא יהיה 8 מנדטים, אני חושב שאני לא יהיה 8 מנדטים, לכן עשינו את האיחוד הזה, והאיחוד הזה ילך ויצמח. ואם בכל זאת תמשיכו להיות על אותם מספרים, זה לגיטימי מבחינתך? כי היה לנו ראש ממשלה בנט שהיה עם 6 מנדטים. לגיטימי, 8-9 מנדטים, שתהיה לפני לפיד, שמביא דו ספרתי? אנחנו לא נמצאים שם, אנחנו במספרים דו ספרתיים, אנחנו נעלה כלפי מעלה, ונראה למי יש את היכולת להקים ממשלה, אני מאמין שתהיה את היכולת הזאת. בעניין לשכנע את דעת הקהל, גדעון סער אמר לך אך לא מזמן שאתה חסר ניסיון והכישלון ודאי, ואלקין קרא לך פתטי, ואמר שאתה תגמור כמו מופז בעניין של ועדת הצוללות. בסוף הם השותפים שלך, והקהל בבית שיושב ושומע אותך, אולי לא קונה את זה. אפשר להוציא ציטוטים מכולם על כל אחד. השאלה היא למה היא מסגרת ההסכמות שאפשר להגיע אליהן. ואנחנו הגענו למסגרת הסכמות משותפת בין תקווה חדשה לבינינו. אם תעקבי אחרי הרעיונות האחרונים של גדעון סער, תשמעי שהוא מדבר מילים אחרות לחלוטין על היכולת שלי להנהיג. יש לי ניסיון ביטחוני רחב שנים, יש לי ניסיון מדיני רב שנים, יש לי ניסיון פוליטי ב3.5 שנים האחרונות. אין הרבה אנשים שעברו את המכונת כביסה הפוליטית שאני עברתי עם כל מה שקשור בעניין הזה, כך שצברתי גם בתחום הזה ניסיון. אני חושב שאפשר להתחיל להתקדם. המשותפת? אני לא רואה אותנו יושבים איתם. גם לא בתקחה מבחוץ? הם לא רואים את עצמם יושבים עם אף אחד. אני לא רואה את עצמנו יושבים איתם. ולכן אנחנו רוצים להקים ממשלה רחבה, מאוחדת. אנחנו לא רוצים להישען עליהם. אני חושב שרע"מ עשתה דבר נהדר בזה שהיא הצטרפה לקואליציה והיא משרתת את החברה הערבית תוך שהיא מכירה במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. האם אני רוצה להישען עליהם? התשובה היא לא. האם אני מוכן לתת להם מקום בהנחה שאני מספיק רחב ומספיק יציב? התשובה היא כן. ולכן אנחנו צריכים, הכי חשוב, להצליח להקים במרכז גשר ממלכתי שיודע לחבר את כל צידי הבית ולא להסתמך על הקצוות. זה אומר, אתה לא מסתמך על הקצוות, אבל אתה לא פוסל לשבת עם רע"מ באותה ממשלה. זה אומר, כן, ומדגיש, שמיהו שותפים שלך מבחוץ. ומה אם אתה רואה בבן גביר וסמוטריץ' שותפים שלך? בכלל לא. אוקיי, עדיין לא הבנתי את ה-61, ואיך אתה מבקיע אותם. אני אומר עוד פעם, יש לך את הליכוד ואת החרדים, ואותנו ואת מפלגות השמאל, ויש לנו מפלגות השמאל, ובסוף המספרים הם יותר מ-61. שבועים ונהדרים. עד היום לא התייחסת לסרטון שפורסם על אישה מסייד, מחובר לבלוני חמצן. יש תזוזה כלשהי בעקבות הסרטון הזה? הנושא של השבועים והנדרים הוא נושא מאוד מאוד חשוב. אנחנו מתעסקים איתו כל הזמן וברציפות. יש גופים יהודיים שלמים שמתעסקים בעניין הזה. יש תזוזה. אני חושב שהחמאס מנסה לסחוט אמוציונלית דרך הסרטים מהסוג הזה. אנחנו צריכים לראות שכל הבנים שווים הביתה. אנחנו עוסקים בעניין הזה כל הזמן. אין איזושהי התקדמות יותר מדי. אוקיי, אבל בשנה האחרונה חמאס מפרסם למעשה שתי הוכחות ששבועים ישראלים נמצאים בידיהם בחיים. אנחנו יודעים, אנחנו לא צריכים את ההוכחות. נכון, קודם כל מה אתה יודע על מצבו, אם אתה יכול במשפט לסכם מצבו של אישה מסעד? אני חושב שמדובר בשני תשושי נפש, שחצו את הגבול, מצבם לא טוב בוודאי, הם מוחזקים על ידי החמאס. אז האם ישראל לא מאבדת זמן? האם ישראל לא מאבדת זמן ומפספסת אולי את ההזדמנות להחזיר אותם בחיים? אני סבור שלא. אני סבור שהם נמצאים תחת השגחה רפואית, כי לחמאס יש אינטרס לשמור אותם בחיים.
אנחנו צריכים לראות שתהיה עסקה שלמה להשיב את הבנים שאנחנו שלחנו לרצועת עזה. בעיניי זה מאוד חשוב, ולשם נחתור. אני רוצה לסכם את העניין המדיני לפני שאנחנו מסיימים את הרעיון הזה. הנשיא ביידן סיים את ביקורו כאן. למעשה חוץ מגיבוי וחיבוק וכמה תמונות, לא קיבלנו יותר מדי. בעניין המדיני אין התקדמות בהסכמי אברהם. גם הסיפור הכי, מבחינתכם הכי חשוב, איראן, לא קיבלנו הישגים משמעותיים. יש איום מפורש על קריש, רקטות בטפטופים לדרום. יש מי שאומר אולי בציבור שצודק נתניהו, שאי אפשר לסמוך עליכם, אי אפשר להפקיד בידיכם את המדינה. מצבנו הביטחוני בשנה האחרונה הוא מצב יחסית מאוד מאוד טוב. בדרום זאת השנה השקטה ביותר, ומאז מבצע שומר חומות אנחנו ממשיכים את המדיניות הקודמת להגיב בחומרה על כל אירוע, ובצידה עשינו גם צעדים סביב פעילות כלכלית הומניטרית בסיסית. בעניין הגרעין שמאפשרת, האיראני לא היו שום הישגים, שמאפשרת, לא סנקציות, מיכל, לא העולם הכלכלי שביקשתם להשיג בסוף אנחנו, לא קיבלנו. אנחנו בכל אחת מהזירות ממשיכים את פעילותנו בצורה מקצועית ומבצעית. בזירה הרחוקה איראן, בזירה הצפונית, בזירה הדרומית, התגברנו על גל של טרור ביהודה ושומרון, העצנו את המכשולים בצפון, אנחנו מציעים את המכשולים במרכז. מבחינה ביטחונית מצבנו משופר בכל אחד מהמקומות, ואני לא אברח מהעובדה שהוא מאוד מאוד רגיש. איראן לסיכום במשמרת שלך בעצם דוהרת והכי קרובה לפצצה. איראן המשיכה להתקדם בחסות הדיאלוג שהיא מקיימת עם העולם. היא בעיה עולמית, היא בעיה אזורית, והיא גם אתגר למדינת ישראל. ישראל צריכה לעשות נכון, להתכונן, לפעול עצמאית, וזה מה שאנחנו עושים, ולנסות לרתום את העולם והאזור לאותו אתגר. השיחות עם האמריקאים הלכו בכיוון הזה, השיחות עם האזור הולכים בכיוון הזה, זה מה שאנחנו לעשות. האופציה הצבאית על השולחן, מבחינת ישראל? בוודאי. שר ביטחון בני גנץ, תודה רבה לך. תודה רבה.